היי, אני דני בן 29, סיימתי בהצטיינות תואר ראשון בהנדסה בטכניון. אני מחפש עבודה כבר הרבה זמן, אני פשוט לא מוצא. הרבה מזמינים אותי לרעיונות, אבל משום מה, אף אחד לא חוזר אליי. ושכחתי לציין, אני בכיסא גלגלים, אבל לא יכול להיות שזה קשור. נכון? מעסיקים יקרים, תנו להם הזדמנות להיות שווים בעבודה. יד שרה נרתמה למיזם ממשרד הכלכלה וקרנות הביטוח הלאומי כדי לסייע לכם ליצור סביבת עבודה נגישה. לפרטים ייכנסו לאתר יד שרה או יתקשרו כוכבית 6444.